מלחמת לבנון הראשונה. היה דבר כזה כבר, מאז עברו כמה זמן. 82. גודארד, אורגיל, אמסלם היה מי? אתה זה היה המינויים הראשונים שלך. אני הייתי, מוטי דאפאי, גודארד. יפה, יפה לא. עכשיו שני סיפורים. אחד היה לנו חג'בי. חג'בי, הגיש של אלי סלם. עכשיו היינו ב... הגענו איפה שאנסל הגיע לכביש... אנסחלטה, אנסחלטה לפני כביש בירות המסק. והייתה עמדת צלף. שהמחפורת הייתה מכוונת לצלף, והיה לנו טנק בתוך השולחה שלנו, מסתכלת לצלף הזה, שכל הזמן, כל כמה שעות היה מוציא כדור. עכשיו, דבר ראשון, אלי סלם ומי היה איתך בשמירה על המחפורת הזאת לעמדת שמירה. והצלף, זיהו את הצלף בתצפית שהייתה זיהתה צלף, הטנק עולה לראות פגז. עכשיו מה קורה? בדיוק סלם ושיטו בעמדה, בדיוק לפני הטנק, הוא לא יכול לראות את הפגז ככה. הוא אומר לחבר'ה, תפנו, זוזו טיפה הצידה כי הטנק רוצה לראות פגז לעמדה. שני החבר'ה לקמו, הלכו 5-10 מטר הצידה. הטנק יורה פגז. עכשיו, היה שם תקלה של הקצין, ירד הפגז לתוך המחפורת שהם עמדו שם לפני שם. וואו. עכשיו, מהתקלה התפוצץ גם הקנה וזה, הקצין שם נפצע, אבל זה הסיפור. זזו 10 מטר כדי לעשות מקום ולשם הכניסו את ה... עכשיו, הגיש של סלם, היה לנו שבילי, לא? שבילי זה הכי מגניב היה. שבילי, ספר, נו, ספר אתה.